לכבוד בגץ. חלפו להן 22 שנות בידוד, והצדק אינו יצא לאור עדיין. פונה אני עליכם כגברת הראשונה של רוצח ראש הממשלה בתחינה לקיים משפט חוזר לגיבור שלי יגאל. כך נוכל לשים סוף לעלילת הדם הנוראית ולתפוס את הרוצחים האמיתיים של ראש הממשלה יצחק רבין, אנשי השבק שלכם ולא מכירה בכם, לריסה אמיר צרימבובלר. נון בית, אם ננצח, שמפניה עליי. האמת, חייב לומר שקצת התאכזמנו לגלות את זה, כי כמו כולם, מאמצעי התקשורת, היינו בטוחים שבכל זאת סנגרו, פרקליטו, בא כוחו, יש פה שניים, יש פה שניים, שבכל זאת. רגע, יש פה בשולחן שפטל איתמר ואני, שלושתנו באיזשהו פרק, אבל לא משנה, היינו מקורבים, אבל בואו אני רוצה להגיד לך משהו. מקורבים. קודם כל, אני חייב להגיד לך משהו. אחלה לריסה, חיקוי נהדר. תודה רבה, אני, תודה רבה על מה שעשית. אחלה לריסה. בית, אני מאחל לו בהצלחה. גימל, הופתעתי כמו כולם. דלד, כן, בוא תגיד משהו. תורת הקונספירציה לא אומרת שאיגל לא ניסה להתנקש או לא ירה. זה אומר, השאלה היא אומר, האם, השאלה, האם הכדור הזה, זה מה שקרה. ושאני קורא היום את הילד נחמיאס, אומרת, אסור לפתוח, אסור לגלות, אני אומר לילד נחמיאס רק משפט אחד. החברה הכי טובה שלך, דליה רבלין, כן? רבין. רבין, זאת שבלי קטלור, לא משנה. דליה רבין, היא עצמה, ראיינות בעיתונות, אמרה, יש שאלות בלתי פתורות. אז יש שאלות בלתי פתורות, נפתור אותם. משפט אחרון, לא צריכים את זה. הוא היה צריך להיות היום בחופשות, כמו כל מתנקש או רוצח אחר, נקודה סוף. קלמן מהלך, זאת אומרת, לא צפינו אותו, כי במשך השנים יגאל עמיר לא הפיל את האשמה על מישהו אחר. לא התבייש במה שהוא עשה. לא התבייש, מה קרה? מה אתה, איך אתה קורא? אני אגיד לך שני דברים. קודם כל, ראיתי מול איזה ציוץ של נפתלי בנט, שקיבל הרבה מחיאות כפיים משמאל, שאומר, רוצה ראש ממשלה, צריך לשבת בכלא, עד יומו האחרון והכל. עכשיו, זה ציוץ נחמד שהוא לא רלוונטי בכלל לשיח, כי עכשיו יגאל עמיר, אם באמת יגיש בקשה למשפט חוזר, טוען, אני לא רוצח. עכשיו, לא שאני חושב שהוא ינצח בהליך הזה, אבל אם הוא הרוצח, אז זה, ואם לא, זה לא רלוונטי להליך הזה. אני אתחבר למשהו שהוא אמר לפני זה, תראה, אני לא מרגיש נוח שבמקום שבו כל מחבל שרוצח, גם אם הוא רוצח 30 יהודים בפיגוע באוטובוס, יודע שבסוף הוא ילך הביתה ויגאל עמיר לא. אני לא אומר את זה מתוך הגנה על יגאל עמיר. אלא מתוך מקום שבעסק הזה זה לא יכול לעבוד ככה. משהו באיזון הזה הוא לא נורמלי. לא צריך להגן על יגאל עמיר, צריך להגן על דמוקרטיה ישראלית. וכאשר ברגותי יודע שהוא הולך הביתה ויגאל עמיר לא, זה בעיה. אבל אני כן אגיד עוד דבר אחד. ים של, איך הוא אמר? ים. אני כן אגיד עוד דבר אחד לגבי הדמוקרטיה. כי בפרשת יגאל עמיר היו הרבה הרבה דברים מסליחים. כמי שהכיר את אבישי רביב, כמי שאבישי רביב הגיע לפעילות ולכל מיני דברים, עדיין יש שם שאלות לא פתורות על מעורבות השב"כ, על התנהלות השב"כ. נכון, במיוחד. אני לא מאלה שחושב שהשב"כ הלך ורצח את רבין בכוונה, אבל אני בהחלט חושב שהיו שם דברים שצריך להציף. וגם אני בעיניי שמה שוועדת שמרה בכלל, כל הקטע של המחלקה היהודית והדרך שהיא פעלה, מעורר הרבה מאוד סימני שאלה על הדמוקרטיה הישראלית בשנות ה-90. כבר מתחילת הדרך מדינת ישראל ניסתה להניש את יגאל עמיר פעמיים, פעם אחת במאסר שנגזר עליו, ופעם שנייה בלגזול ממנו את כל אותם דברים שאלמלא עורך דינו, הוא לא היה מקבל. זכויות, אני לא מקבל את ההשוואה הזו, בעיניי זה אומר כל מיני דברים על איך אנחנו תופסים את החיים של רבין מול החיים שלנו. עכשיו לגבי